סימן כף א' באבן האזר. היום הילולת הרמב״ם, נכון? כף טבת. רבי יעקב בחצר. זכותם תגן עלינו, אמן. טוב, צריך לדעת שרוב השולחן ערוך שקיבלנו את ההוראות שלו לעשות כדבריו מבוסס על פי דעת הרמב״ם. כן, הרמב״ם זכה שהוא היחיד מכל אלו מחכמי ישראל שהיו אחרי חיבור המשנה, שהוא חיבר ספר מקיף של כל התורה בעל פה. כן, אין לנו ספר שמקיף את כל התורה שבעל פה, כולם מתחילתה ועד סופה. הרמב״ם זכה למה שלא זכה כמעט שום חכם בישראל. היו ניסיונות לעשות חיבורים אחרים, אבל לא צלחו. היחיד שהצליח לעשות את זה, זה הרמב״ם. כן, שגם הלשון שלו היא לשון צחה ומסודרת, והיה חכם גדול גם כן, כמו שהיה כלי למדעים, היה בקיא גם בפילוסופיה, בחוכמות הטבע. כן, היה חכם גדול מעין כמוהו, וזכה לחבר את החיבור הזה שנקרא משנה תורה, שהוא כולל את כל הלכות התורה שבכתב ושבעל פה. עד כדי כך שהרמב״ם כותב שהשאיפה שלו הייתה שאדם יהיה לו חמישה חומשי תורה ומשנה תורה. כן, למה? כי תורה שבכתב וזה תורה שבעל פה. כן, הוא ראה את המצוקה שהייתה בזמנו, שאנשים בשביל להוציא דין מהתלמוד צריכים ללמוד כמה שעות בשביל להוציא הלכה אחת מהתלמוד, כי התלמוד זה לא דבר מסודר. כן, כשמו כן הוא תלמוד בבלי, שהוא מלבד שהוא התחבר בבבל, כמו שהתוספות במסכת קידושין אומרים שהוא בלול ומעורב מכמה וכמה חלקים בתורה. כן, למשל אתה תלמד עכשיו מסכת שבת, אז יש לך גם טהרות, גם תרומות ומעשרות, גם הלכות עירובין, כל ההלכות שיש בתורה נמצאים כמעט בכל מסכת. כן, אם אדם לומד מסכת אחת טוב כמו שצריך, עם כל המקורות שלה, עם התוספות, עם כל הגמרות שמבואות שמה, הוא גמר כמה וכמה מסכתות. למה? כי כל מסכת היא כוללת בתוכה הרבה חלקים בתורה. זה התלמוד בבלי, הוא מעורב, וזה דבר שהוא קשה. כן, כבר המאירי כתב בזמנו, מאירי במסכת יומא כותב, שהיו חכמים בזמנו שהיו מפולפלים מאוד, והיו יודעים, כן, לפלפל בדברי הגמרא, אבל כשהיית שואל אותם הלכה למעשה, לא היו מוצאים ידיהם ורגליהם. למה? כי כמו שאמרנו, להוציא הלכה מהתלמוד, תזכיר למצוות. להוציא הלכה מהתלמוד זה דבר סבוך מאוד שדורש עמל רב ויגע רב, והרמב״ם רצה להקל על המון העם ולכן חיבר את ספר המשנה תורה. כן, בזמנו זה היה להמון העם, היום אפילו תלמידי חכמים גדולים הם נעזרים בספרי הרמב״ם ולומדים אותם בעיון גדול. כן, ידוע שגם בישיבות כן, בדרך כלל בישיבות לומדים יותר לא על איבדי הלכתה, לומדים יותר לפלפל כדי לחדד את התלמידים, אז ידוע ששם עיקר התורה שלהם בנויה על דברי הרמב״ם, כי הרמב״ם בלשון הזהב שלו ידע להגדיר כל הלכה והלכה כמו שצריך. לפעמים לומדים דינים אפילו ממה שהרמב״ם כתב איזה דין במקום מסוים, יודעים שההגדרה של הדין הזה היא כך וכך. כן, עד כדי כך מעמיקים בדברי הרמב״ם. כבר כתבו האחרונים שכמו שאנחנו מדקדקים בדברי התלמוד ומוציאים דין מדברי התלמוד, ככה גם בדברי הרמב״ם ראוי לדקדק בדבריו, וגם מדיוק לשונו להוציא הלכות. כן, אז זה זכה רבנו הרמב״ם שדבריו התקבלו בכל ישראל. עד עצם היום הזה, אדם שרוצה להקיף את כל חלקי התורה, וזה היה מנהג ידוע אצל חכמי הספרדים, שהיו אדוקים מאוד בספרי הרמב״ם. תמיד היו לומדים את ספר הרמב״ם על הסדר. כן, גם הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, אפילו שכל השיעורים שלו היה סביב מרן השולחן ערוך, סביב בן איש חי ועוד פוסקים, אבל היה לו גם שיעור קבוע בכל בוקר, מי שזוכר, מי שהיה אצלו, כל בוקר היה קורא הלכות מהרמב״ם. למה? כי זה היה מנהג קבוע אצל חכמי הספרדים, שהיו קובעים, כן, כל השונה הלכות בכל יום, היו קוראים מתוך ספרי הרמב״ם. למה? כי זה הדרך היחידה שיש לנו להקיף את כל חלקי התורה, שזה כל התורה שבעל פה. השולחן ערוך אמנם הקיף את כל ההלכות שמצויות, את כל ההלכות שנצרכות לנו, אבל זה לא כולל את כל התורה שבעל פה. כי מדומני שהשולחן ערוך כולל בסך הכל 30% מהחלקים שהרמב״ם
כתב עליהם, כן? יש לנו טהרות, יש לנו דיני בית המקדש, בית הבחירה, יש לנו דברים שקשורים לביאת המשיח, כן? יש לנו עוד הרבה הלכות דעות, זה דברים שהרמב״ם כתב עליהם, פרס את העירייה בכל מה שצריך, כמו שצריך, באריכות וברוחב, ומרן הרבה פעמים קיצר בדברים, אבל אף על פי כן, עדיין, אף על פי שקיבלנו את הוראות מרן, עדיין כבודו של הרמב״ם במקומו הוא מונח. כלומר שעדיין ברוב הדברים אנחנו עושים כדעת הרמב״ם, בפרט כאן בארץ ישראל, כן? כי אף על פי שהרמב״ם, עיקר מקום השבוע היה בארץ מצרים, כן? ידוע ששם הוא גלה, הוא נולד אמנם בספרד, אבל בגלל הגזרות שהיו בזמנו, הוא גלה לארץ מצרים, ושם הוא היה גם חכם גדול וגם רופא גדול, כן? הוא התפרסם בחוכמתו, אבל החוכמה שלו התפשטה בכל ישראל, וגם בארץ ישראל, עוד לפני שבא מרן לשולחן ערוך, היו פוסקים כדברי הרמב״ם, בכל אשר יאמר כי הוא זה, כל לא היו זזים מדבריו, ימין ושמאל. אפילו מרן בדורו, בכמה מקומות הוא כותב, גם בבית יוסף, וגם בתשובות שלו באבקת רוחל, ובתשובות של בית יוסף שנתפסו אחר כך, כמה פעמים הוא חוזר על זה שהמרן הוא מרד דאתרין, הוא מרד דהרעה בישראל, כן? הוא, למה? כי בכל ישראל, כל ארץ ישראל נהגו כדבריו. כל מצרים, ארץ ישראל, סוריה ועוד ארצות הסמוכות להם, הכל נהגו כדעת הרמב״ם בכל דבריו, ולא היו זזים מדבריו ימין ושמאל. כן? גם כשמרן חיבר את השולחן ערוך, ברוב המקומות, זה ככה כתובים כמה מבעלי הכללים, שברוב המקומות מרן פוסק כדעת הרמב״ם. יש חידוש מאוד גדול של הכנסת הגדולה, כידוע, שמרן בהקדמה שלו לספר בית יוסף. מרן, כשהתחיל לחבר ספר בית יוסף, הוא קודם כל כתב פירוש על הטור, כן? הטור זה רבנו יעקב בן אשר, הבן של הראש, הוא חיבר ספר ארבעה טורים, מרן כתב על זה פירוש שנקרא בית יוסף, או כל מקום שהטור מביא איזה דין, מה המקור שלו ומה השיטות שיש בזה בראשונים, מעתיק את הלשון של הגמרא וכו' וכו', זה העבודה שהוא עשה בית יוסף על הטור. אחר כך, זה הוא התחיל מתי לעשות, מרן התחיל לעשות את זה, כשהוא היה בטורקיה. מרן נולד בספרד, בגיל 3 הוא עלה לטורקיה, ברחו, ההורים שלו ברחו, זה היה אז זמן של גירוש ספרד, ברחו לטורקיה, ושם הוא היה בערך כמדומני עד גיל 50 בערך, ושם כבר מרן התחיל לחבר את הספר בית יוסף. כן. רק לקראת סוף ימיו הוא עלה לארץ ישראל, וגם היה כאן בצפת ביחד עם האריזה, למערכו וכל גדולי עולם שהיו אז בצפת. זה רק בשנותיו, כן, ב-30-40 שנה האחרונות שלו. אבל בשנים הראשונות שלו הוא היה בטורקיה, ושם הוא התחיל לחבר ספר בית יוסף. ושם הוא כותב את הכלל הידוע, שהוא החליט, מאחר שיש הרבה מחלוקות בין הראשונים, ואם נבוא עכשיו, כל מחלוקת שיש בין הראשונים, נבוא להכריע מכוח ראיות תלמודיות, זה דבר שלא נגמור איתו, אין לדבר קץ. אז לכן הוא החליט לקחת שלושה פוסקים, ולהכריע על פי מה שהחליטו שניים מתוך שלושה. מי זה שלושת הפוסקים? הריף, הראש והרמב״ם. למה הוא לקח אותם? כי כל אחד מהם היה לו קהילות שלמות שהיו נוהגים כדבריו. בארץ ספרד היו נוהגים כדעת הראש, כמו שאמרנו, מצרים, ארץ ישראל וסוריה היו נוהגים כדעת הרמב״ם, ובמרוקו והאזורים האלו היו נוהגים כדעת הריף, כן? אחר כך גם הראש נכנס למרוקו. אבל על כל פנים הם שלושה עמודים שהפסקים שלהם התפרסמו בכל העולם. ולכן אמר מרן, במקום שאנחנו עכשיו נשבור את הראש ולא נסיים את המלאכה, אנחנו צריכים לחבר חיבור של הלכות לכל עם ישראל, אז הוא החליט לקחת את שלושת הפוסקים האלו, לעשות כמו ששניים מתוך שלושה מסכימים. אבל אומר, הכנסת הגדולה, כן, הכנסת הגדולה היה בערך שתי דורות אחרי מרן, הוא אומר, זה מרן כותב בהקדמה שלו לספר בית יוסף. אבל כשהוא חיבר את השולחן ערוך, רוח על פניו יהלוך, והחליט ברוב המקומות לפסוק כדעת הרמב״ם. למה? כי כמו שאמרנו, השולחן ערוך התחבר בסוף ימיו של מרן. כן? יש גם שמועות שהתלמידים של מרן עזרו לו לכתוב את השולחן ערוך. זה היה ממש בסוף ימיו של מרן שהוא כתב את הספר שולחן ערוך. אז כשהוא כתב את השולחן ערוך, איפה הוא היה? בארץ ישראל. מה הוא ראה כשהגיע לארץ ישראל? שרוב ככל הציבור נוהגים כדעת הרמב״ם. אף אחד לא נותן ממנו ימין ושמאל. גם בתשובות של מרן באבקת רוחל כמה מקומות רואים שהוא בכל מקום אחרי עקידת הרמב״ם.
כן, וגם בבית יוסף יש בחושן משפט סימן קפה, ובעוד כמה מקומות שמרן כותב בפשיטות שאנחנו צריכים לעשות כדעת הרמב״ם, שהוא מרד ערד ישראל, הוא ראה מרד אתרה. כן? אז ממילא, כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא ראה שכולם עושים כדעת הרמב״ם, לכן הוא נתק מהקו שלו, ועל פי רוב, לא שהוא זנח לגמרי את הכלל שלו, אבל ברוב ככל המקומות הוא פסק כדעת הרמב״ם. לכן היה מנהג ידוע אצל הספרדים, חכמי הספרדים, הפוסקים הספרדים, עד הדור האחרון כולם מזכירים את הכלל הזה, שכשמרן בשולחן ערוך לא גילה דעתו, אנחנו פוסקים כדעת הרמב״ם. כן, זה היה כלל ידוע. גם בהלכות שביעית, כן, עוד מעט יש לנו שנת שמיטה, תראו, כל הגדולים שהיו בימי מרן, כולם פוסקים על פי דעת הרמב״ם. למה? כי הרמב״ם היה מקובל כמר הדעתרא כאן בארץ ישראל עוד לפני מרן. יותר מזה, כותב בספר ברכות המים, שבהתחלה שמרן פרסם את השולחן ערוך, הרבה חכמים לא עשו כפי דעתו, כולל התלמידים שלו. כן. אפילו התלמידים של מרן לא עשו כמו שהוא כותב בשולחן ערוך. למה? היו רגילים לפסוק על פי הרמב״ם. מה פתאום שעכשיו ישנו את דרכיהם ויפסקו על פי מרן בשולחן ערוך? רק בערך 50-60 שנה אחרי פטירת מרן, התחיל להתפס העניין הזה שקיבלו הוראות מרן, והיו עושים רק כדעת מרן בשולחן ערוך. אז זה הכלל, ככה אנחנו נוהגים הספרדים לפסוק, שבמקום שמרן גילה דעתו בשולחן ערוך, גם אם הוא חולק על הרמב״ם, אנחנו עושים כדעת מרן בשולחן ערוך. אבל כשמרן לא גילה דעתו, אנחנו פוסקים כדעת הרמב״ם, למעט אם יש לנו מנהג שלא כדעת הרמב״ם וכיוצא בזה. אבל הכללי הוא שעושים כדעת הרמב״ם בכל מקום שמרן לא גילה דעתו. אז יהי רצון שזכותו של רבנו הרמב״ם תעמוד לנו להצליח בכל מעשה ידינו, אמן ואמן. אם הוא כזה מסודר, אז למה כשהוא יותר את חיבורו, היו לו כל כך הרבה מתנגדים, אפילו שרפו את ספריו. מה לא עשו? כן. למה? אם זה כל כך מסודר, תקרא, לא טוב, אל תעשה. נכון. למה לשרוף? למה להיות נגד? נכון, אז זה צריך לדעת שהמחלוקת הזאת הייתה מחלוקת של השם שמיים, זה היה מחלוקת גם בזמן הרמב״ם וגם בזמן מרן הבית יוסף. למה? כי היו חכמים שחששו שברגע שיש ספר הרמב״ם, נגיד, אם כולם עכשיו היו לומדים ספר הרמב״ם, מה היה קורה? התלמוד בבלי היה נזנח, אף אחד לא מעיין בתלמוד בבלי, לא אכפת לו מה כתוב בתלמוד בבלי, ואז היו שוכחים תורה שלמה מישראל. התלמוד בבלי זה לא סתם חיבור, זה חיבור שחיברו אותו מאות גאוני ישראל שחיו בזמן התנאים והמוראים. אז מה פתאום שיזניחו את זה ועכשיו יתפסו רק בדעת הרמב״ם? וגם זה היה שאיפה באמת של הרמב״ם. אבל בדבר הזה לא התקבל רצונו של הרמב״ם. בדבר הזה אנחנו לא עושים כמו הרמב״ם שלומדים רק הרמב״ם, לא. לומדים תלמוד בבלי, מי שיש בכוחו, לומד תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, כמה שאדם יכול ללמוד בספרי התנאים והמוראים, ודאי שאנחנו משתדלים ללמוד בזה. אבל בנוסף לזה, הרמב״ם יש לו את הכוח להכריע בהלכה. לכן ודאי שהמחלוקת הזאת הייתה לשם שמיים, כי חששו שלא תשתכח תורה מישראל. זו מחלוקת שהייתה מאז ומקדם, כן, הגמרא מביאה את זה גם בבאר המציע. סבלו מרדיפות. נכון. עד ימינו גם הרב עובדיה בצירותו, נכון, סבל. נכון, נכון. תמיד הנקודה הזאת הייתה מחלוקת בין חכמי ישראל. הנקודה, תשימו לב, תמיד זה גם בזמן מרן הבית יוסף, כשהוא חבר את הבית יוסף, וערך שולחן מסודר לפני כל הלומדים, היו גדולים שחששו ללמוד בספר הזה. למה? אמרו, אם עכשיו כולם יבואו ללמוד בית יוסף, יפסיקו ללמוד תלמוד בבלי, יפסיקו ללמוד בעיון כמו שצריך, ואז תתבטל תורה מישראל. היה מערי בן לב, זה סיפור אמיתי. שהוא היה גם בדורו של מרן הבית יוסף. כן, כידוע שהחידה מביא בספר שם הגדולים, שבדורו של מרן היו שלושה גדולים שהיו ראויים לחבר את הספר בית יוסף. כן, זה לא סתם, זה זכות עצומה, זה ספר שהתקבל בכל ישראל. כן, זה לא רק ספרדים לומדים בית יוסף ושולחן ערוך, גם אשכנזים לומדים בזה. כן, ואיך הוא זכה לדבר הזה? אז באמת היו בדורו שלושה גדולים שהיו ראויים לדבר הזה. האחד זה מרן הבית יוסף, רבנו יוסף קארו, השני זה רבנו יוסף בן לב, השלישי זה רבי יוסף טייצ'אק, כן? שלושתם היו גאוני עולם. רבי יוסף טייצ'אק, אין לנו הרבה תורה ממנו, כי לצערנו לא נשאר, ממש מעט מזהר. אבל מהרי בן לב יש לנו תשובות בהלכה ממנו, בכל חלקי התורה, היה מגאוני עולם. וכמובן שמרן הבית יוסף, שהוא היה תעלית על כולן, שבסופו של דבר הוא זכה לחבר את זה, ואומר חידה, למה זכה מרן הבית יוסף שהחיבור הזה יתחבר על ידו?
כמו שהגמרא אומרת על בית הלל, שמפני שנוחים ועלובים היו ומקדימים דברי בית שמאי לדבריהם, נפסקה הלכה כמותם. אז לכן גם מרן, שהיה ענב גדול, כל מי שלומד ספר בית יוסף יודע כמה הענבה, גם כשהוא דוחה דברי חכמים בדורו, נדיר מאוד למצוא שמרן מדבר בלשון חריפה, מאוד נדיר. מרן תמיד היה מדבר בסבלנות עצומה, וכשהיה מתווכח בוויכוחים עם המבית, ידוע שהיה בר פלוגתא שלו בדורו, כל הוויכוחים היו בלשון לשון הזהב, לשון מכובדת, כן? אז זה, אז מערי בן לב, כמו שהתחלנו להגיד, הוא, כשמרן חיבר את הבית יוסף, הוא ציווה בישיבה שלו לא להכניס ספרי בית יוסף, כן? אותם סיפורים שיש לנו היום, גם בזונה היה לא להכניס ספר בית יוסף. למה? הוא היה גאון עולם. אף אחד לא חושב בו שהוא עשה את זה חלילה מאיזה סתם שנאה כלפי מרן. מה היה הטענה שלו? הוא אמר, אם יתרגלו ללמוד בית יוסף, ישכחו איך ללמוד גמרא. כן, כשאדם יש לו שוטנשטיין למשל, שזה גמרא שקל ללמוד אותה, הוא לא יתאמץ להבין לבד את הגמרא. כן? אז לכן החשש היה גדול שבאמת חלילה תשתכח תורה מישראל. ולכן מה עשה מרי בן לב? ציווה בישיבה שלו לא להכניס ספר בית יוסף. עד שהגיע יום אחד, למדו איזה סוגיה בישיבה שלו, והגיעו לאיזה מקור בהלכה, ובמקור הזה חיפשו אותו ולא מצאו אותו. טוב, ניסה מרי בן לב ונסה זמן ארוך להיזכר איפה המקור הזה בגמרא, לא נזכר שום דבר, שואל את אחד מהתלמידים, כולם היו תלמידים מופלגים, איפה המקור של הדין הזה בגמרא? כולם שכחו, אף אחד לא זוכר. מה יש להם ברירה? מה רוצים להמשיך ללמוד? מה יעשו? אמר להם, טוב, אין ברירה, תביאו ספר בית יוסף, נראה מה המקור של הדבר הזה. אז הביאו בית יוסף, אמר, כנראה שמשמיים זכו לו למרן שדבריו התקבלו בישראל. כן? ככה זה, אז זה באמת לשם שמיים, אבל רואים שבסופו של דבר הוא קיבל את הדבר הזה, זה היה מחלוקת ותיקה הדבר הזה. זה גם ויכוח ותיק, הגמרא מספרת על רבי חייא ורבי חנינא, שהיו קיאב ומנסו בעד העדד, היו מתווכחים ביניהם. רבי חייא, הוא היה לו מנהג שהיה הולך צד צבעים, ואת הערות שלהם לוקח, ועושה מהם ספרים, כן, ספרי לימוד, וכותב על זה מאמרים של משניות ודברי תורה, והולך מעיר לעיר בישראל ומלמד תורה את ישראל. ולעומתו, רבי חנינה, הוא היה גדול הדור, הוא היה חריף מאוד גדול, הוא היה כל שאלה קשה שרוצים להבין אותה על בוריה, היו צריכים ללכת לרבי חנינה. כן, זה היה חריף גדול, וזה היה מרביץ תורה בישראל. והיו מתווכחים ביניהם. רבי חנינה היה אומר לרבי חייא, מה אתה מתווכח איתי? אני, אם תשתכח תורה מישראל, אני יכול להחזיר את התורה שתשתכח מרוב הפלפול שלי. רבי חייא אומר לו, אתה מתווכח איתי, אני לא רק שאני דואג לזה להחזיר את התורה, אני דואג שמלכתחילה לא תשכח תורה מישראל. אני הולך מעיר לעיר, מלמד תורה את הנערים הצעירים, וככה בזכותי לא תשתכח תורה מישראל. כן, אז רואים, זה ויכוח עמוק, זה לא סתם איזה ויכוח. לכן, בכל דור ודור, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא העמיד לנו חכמים בשני הסוגים האלו. יש חכמים שהם ברוב פלפולם ועומק עיונם, הם דואגים מזה שיהיה כוח להחזיר את התורה שתשתכח מישראל. ויש חכמים שדואגים שלא תשתכח תורה מישראל. הכל כפי העניין, כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו ונתן לו מה שנשמתו קיבלה מסיני, איך ללמד את עם ישראל. כן, אז לכן אין קושיה. שני הדרכים הם נכונות, וכמו שאמרנו גם בית הלל ובית שמאי, היה להם מחלוקת הזאת, בית הלל היו בעד להפיץ תורה בישראל. בית שמאי לא, יותר עיון, יותר איכות, יותר בדקדוק. כן? זו מחלוקת ישנה בעם ישראל, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו רואים, גם הרמב״ם התקבל בעם ישראל, גם בית הלל התקבל בעם ישראל, גם מרן בית יוסף התקבל בעם ישראל, כן? וגם הרב עובדיה, היום בכל בתי המדרשות, כן? גם בתי המדרשות שבחייו לא רצו להכניס אותה, אז זה כתוב, גדולים צדיקים במיטתם, יותר מבחייהם, היום ברוך השם, כמעט שאין בית מדרש שהספרים שלו נמצאים. זה העיקר שאדם יעשה את מעשיו לשם שמיים, ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא זה שדואג שהתורה של אדם שראוי שהתורה שתתקבל, שהתורה תתקבל. כן, לא אף אחד אחר. אף אחד לא עושה טובה לחכם פלוני או אלמוני שלומד בתורה שלו. זה הקדוש ברוך הוא, ותגזר עומר ויקום לך. הקדוש ברוך הוא זה שמחליט
את התורה של מי ילמדו ואת מי לא. טוב, עד כאן בדברי הרמב״ם. נחזור לענייננו, סימן כף א', לשון מרן השולחן ערוך, שאגב הלשון הזאת היא מעותקת מלשון הרמב״ם בהלכות אישות, אומר מרן, לא תלך בנות ישראל פרועות ראש בשוק, אחת פנויה ואחת אשת איש. פשטו דברי הרמב״ם וגם דברי מרן כאן בשולחן ערוך, שגם פנויה רווקה, גם פנויה רווקה, היא צריכה לחסות את ראשה. זה פשטות הדברים. גם איך? יחשבו שהיא נשואה, למה היא הולכת עם כיסוי? יחשבו שהיא נשואה, מה? יש איסור לחשוב על פנויה שהיא נשואה? לא, אז איך יתחילו איתה? איך יתחילו איתה? יעשו לה פגישה, עוד יותר טוב. יארגנו פגישה. מה אתה עושה שיתחילו איתה ברחוב? בכלל לא חושבים על זה אפילו. עוד מעט נגיע לפגישות. בכל מקרה, פשטות. תחשוב על זה. אתה הולך הרי שאלה עם כיסוי ראש. מה, תתחיל איתה? אתה יודע שהיא נשואה, מה? פשטות הרי לשון הרמב״ם וגם לשון מרן כאן בשולחן ערוך, שגם פנויה שהיא רווקה צריכה לחסות את ראשה. אבל המפרשים כאן, גם הבש גם החם, וככה נפסקה ההלכה, שהפנויה שמדובר כאן בשולחן ערוך, הכוונה היא לרווקה שהיא גרושה או אלמנה. כן? הייתה נשואה והתגרשה, היא תלמינה, שגם היא חייבת ללכת בכיסוי ראש, כן? אף על פי שהיא גם צריכה שימצאו אותה ויהיה לה שידוך, היא תסתדר, כן? יעשו לה שידוך, יש היום ברוך השם. לא אלמן ישראל, יש הרבה שדכניות בישראל שיסדו לה שידוך, אל תדאג. אולי בארצות האסלאם, היה נהוג אצל המוסלמים, היו הנשים הצעירות, רואים את זה בעיר הצדה, הבנות. כן. אז אולי הכריחו גם את היהודים, זה היה אמינה כזה. נכון, לא יודע אם הכריחו, אבל צריך לדעת שהאמת, שיש כמה עדויות מכמה קהילות בישראל אצל הספרדים, כן, שעד לפני בערך 150-200 שנה, גם הרווקות היו מכסות את ראשן. הידוע שבהם... יכול להיות שהם משפעו מוסלמים, אבל פשטות הדברים שנהגו כדעת הרמב״ם, כמו שהרמב״ם כותב, ככה נהגו בארץ סימן. היה לפני בערך 150-200 שנה, אחד שנקרא רבי יעקב ספיר. הוא היה תייר גדול, הוא היה מחכמי אשכנז, והוא הלך וטייל בכל מיני מארצות ספרד, וכתב ספר שלם על כל הטיולים שלו, מה הוא ראה, דברים מאוד מעניינים. קוראים לזה אבן ספיר, לספר שלו. ואחד המקומות שהוא היה זה בארץ תימן, והוא שם ראה שכל הרווקות מכסות את ראשן, כמו הנשואות. הוא שאל אותם, למה הרווקות מכסות את ראשן? אמרו לו, מה אתה רוצה? זה הרמב״ם מפורש. ככה הרמב״ם אומר, ככה הוא כותב. אמרו לו שהרמב״ם אומר שאחת פנויה ואחת נשואה, צריכות לחסות את ראשם. מעניין, בארצות אשכנז קיבלו את הפסק? לא, זה לא. כל חכמי האשכנזים פה... לא קיבלו. לא קיבלו את זה. כל חכמי האשכנזים כאן, הבא, שחם, כל המפרשים, וככה גם הפוסקים הספרדים היום פוסקים, כי ככה המנהג היום פשוט, שנשים רווקות לא צריכות לחסות את ראשם. כן? כי מה שכתוב כאן, פנויה, יש גם זה ראיה לזה. כן? יש ראיה לזה ממרן, בסימן ע"א, שם, בהלכות קריאת שמע באור חיים. מרן כותב שהבתולות מותרות לגלות את ראשן, כן? כי ככה היה כבר מנהג בזמן מרן, גם ברוב ארצות ספרד. ואז איך, מה תסביר כאן? אז למה הוא הייתי כאן את לשון הרמב״ם שאחת פנויה? אלא על כוח שלדעת מרן צריך לומר שהכוונה כאן פנויה, שזה או גרושה או אלמנה. אבל פשטו דברי הרמב״ם במרן, בגלל הקושייה, הסתירה, אנחנו מוכרחים להגיד כך. אבל הרמב״ם בפשטו דברה משמע שגם רווקה צריכה לחסות את ראשה. אבל להלכה אנחנו לא פוסקים כך. להלכה המנהג פשוט שרווקות לא מכסות את ראשן. יש שאלה אחרת. אבל אם ההלכה היא כמו שעשה פסק מרן בית יוסף, שהליכו לפי בנותם והרמב״ם. והרמב״ם, הראש שלו. הלכה, נכון. נכון. קודם כל, כאן יש לנו רק דעת הרמב״ם. דבר שני, וזו התשובה הנכונה, שמרן עצמו כותב בהקדמה לבית יוסף, שכל ההלכות שאני אומר לך תדעה, זה רק במקום שאין מנהג הפוך מה שאני אומר. גם כל פוסק שיש בעם ישראל, תמיד יש מנהגים שהם הפך הפסקים שלו. למה? כי יש מנהגים שהתפשטו בכל ישראל, מחמת לפעמים, מחמת אילוצים מסוימים, כן, כמו שהזכיר מקודם, יכול להיות, וזה דבר שמאוד מסתבר, שהאשכנזים שגרו בארצות אירופה התנהגו כמו האירופאים, והספרדים שחיו בארצות ערב התנהגו כמו הערבים. יש לזה השפעה גם לסביבה שהיו חיים. אז לפעמים, מתוך כל מיני אילוצים, יש לנו כל מיני מנהגים שהם לא על פי פשטות ההלכה,
אז זה כבר נתון לשיקול דעתם של חכמי ישראל. לפעמים המנהג הוא, יש לו על מה שיסמוך, יש לנו מקור בהלכה שאנחנו יכולים לסמוך על המנהג, ואז מקיימים את המנהג, ועל זה אנחנו אומרים, מנהג ישראל תורה הוא. אבל יש מנהגים שהם, אין להם על מה שיסמכו בפוסקים, כל מיני מנהגים של אנשים שלא בקיאים מספיק בתורה, אז מנהגים כאלו, יש רשות ביד החכמים לבטל אותם בצורה רצויה. כן, בצורה טובה, לבטל אותם בדרכי נועם, לשכנע את הציבור שהמנהג הזה הוא לא נכון, כן? כמו שעשה הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, שכמה מנהגים הוא שינה, כי לפי דעתו הם לא היו נכונים על פי ההלכה. על כל פנים, יש בזה כמה נפקמינות. למשל, הזכרנו פעם אחת שהיה מנהג, כן? ידוע שיש מחלוקת גדולה מתי אישה נחשבת לנשואה, כן? ידוע שיש שני שלבים, יש שלב שאישה נעשית ארוסה, אחר כך יש שלב שאישה נהפכת לנשואה. ארוסה עדיין אסור לה להיות עם בעלה, רק בשעה שהיא נשואה מותר לה להיות עם בעלה. עכשיו, מתי זה ארוסה? זה אנחנו יודעים, משעה שהבעל נותן לאשתו טבעת או שווה כסף, לא משנה, ואומר לה, הרי את מקודשת לי, בשעה הזאת היא נהפכת להיות ארוסה. היא אסורה על כל אדם, אבל עדיין היא לא מותרת לבעלה. מה מתיר אותה לבעלה? זה שעת הנישואין. מה זה נחשב נישואין? אז מרן באבן העזר סימן סמך א' פוסק, כשנישואין זה נחשב כדעת הרמב״ם, שזה ייחוד, שאדם מביא את אשתו לביתו ומתייחד איתה לשם נישואין, אז זה נקרא נישואין, ואז זה נחשב את אשתו ומותר לו להיות איתה. אבל המנהג אצל כל הספרדים, כך מעידים כל גאוני הספרדים ב-300-400 שנה האחרונים, שהמנהג הוא שהנישואין נחשב זה פריסת הטלית. כן, פריסת הטלית שהיא פורסים מעל גבי החתן והכלה. יש עוד כל מיני מנהגים דומים, אבל זה המנהג הרווח, שפריסת הטלית מעל גבי החתן והכלה, זה מחשיב את האיש והאישה, כן, ופרסת כנפיך מעל המתך, כן, משם מביאים סמך לדבר הזה, שעל ידי זה האישה נחשבת לנשואה. אז לכן, באמת זה המנהג אצל הספרדים. מה נפקמינה? נפקמינה, כולם שואלים, איך יכול להיות שאנחנו נוהגים מאז ומתמיד שהפריסת הטלית מחשיב את האישה כנשואה, ומצד שני, היום הקלות, כשהן מתחתנות, גם אחרי שגומרים את טקס החופה, עדיין הראש שלהם מגולה. הרי אישה נשואה, אסור לה לגלות את ראשה, כן? ברשות הרבים. אין לך רשות הרבים גדולה מחתונה, שכל העולם נמצא שם. כן, אז צריך לדעת שבאמת המנהג האמיתי שהיה אצל הספרדים, שאישה שמגיעה לחופה שלה, היא מגיעה עם כיסוי ראש, כן? ראיתי במו העיניי כמה תמונות לפני 100 שנה, אפילו פחות מ-100 שנה, של כמה צדיקים, שהאישה שלהם בשעת החופה הייתה, הראש שלה היה מכוסה. גם אצל החסידים ככה יש כאלו נוהגים. מיד שיוצאים מחדר האיחוד, שם אצלהם, אז היא כבר... נחשבת, נכון, נכון. אבל אצלהם, אצל האשכנזים זה יותר קל. למה? אצל האשכנזים הם סומכים יותר על הפאה, שנחשבת ככיסוי ראש. לא, חסידים לא עושים את זה. כן, חסידים, אז עושים, יש, אתה מדבר על ירושלמים, שעושים תגלחת, כן. כן, נכון, יש כאלו שעושים ממש כיסוי ראש. אבל אצל הליטאים בעיקר, אצלהם סומכים על הפאה, אז להם זה יותר קל. אז אצלהם זה נחשב כיסוי ראש, אז מלכתחילה אדרבה, אצלהם פאה זה יותר טוב. אפשר לעצב את זה בצורה יותר טובה, זה יותר טוב בשביל הקלות. אבל אצל הספרדים, הדבר הזה השתכח. באות הקלות לחופה שלהם, ועדיין הראש שלהם מגולה. כן, אז זה באמת שאלה גדולה, זה לא הזמן עכשיו לדבר על זה, דיברנו על זה פעם אחת באריכות. כי זה דעת הרמב״ם, אבל הדגשנו שהמנהג של הספרדים לא ככה. יש בזה כמה נפקמינות בהלכה, יש כמה ראיות שהמנהג של הספרדים גם בדבר הזה הוא שלא כדעת הרמב״ם. טוב, על כל פנים, אבל זה הבאנו כדי להראות שבאמת המנהג הקדמון אצל הספרדים היה שגם חלק מהקהילות, גם הרווקות היו מכסות את ראשן, על כל פנים גם בשעת החופה היו מכסות את ראשן. היום לא נוהגים בדבר הזה וצריך להבין למה לא נהגו בזה. לעניין, הזכרנו את העניין של פאה נוכרית. בדבר הזה כידוע שיש מחלוקת גדולה בין חכמי ישראל, כידוע שיש ספר שלטי הגיבורים שהתחבר כבר לפני בסביבות ה-450-500 שנה, קראו לו רבי יהושע בועז, והוא היה, כן, גאון עולם, כל האין משפט תורה אור שיש לנו בציונים של הרמב״ם והש"ס
כל המראי מקומות שיש לנו בגיליון של הש"ס, זה הוא חיבר את זה, כן? בעל השלטי הגיבורים. והוא כבר לפני 450 שנה כתב שנראה לו שמותר לאישה נשואה ללכת בפאה נוכרית. כן? מה הראיה שלו לזה? הוא אומר, יש לנו משנה מפורשת במסכת שבת. המשנה אומרת שידוע שחז"ל אסרו על אישה לצאת עם התכשיטים שלה לרשות הרבים. למה? כי אישה היא תלך ברשות הרבים עם התכשיטים שלה, והיא תפגוש את החברה שלה ותוציא את התכשיטים כדי להראות לחברה שלה ולספר לה על התכשיטים שבעלה קנה לה. ואז היא תבוא לטלטל את זה 400 ברשות הרבים, בזמנם היה רשות הרבים דאורייתא, אז לכן חכמים גזרו שאישה לא תצא עם התכשיטים שלה לרשות הרבים. אבל אומרת המשנה שמותר לאישה לצאת, לרשות, לחצר בפאה נוכרית, כן? לרשות הרבים גזרו שלא תצא בפאה נוכרית, אבל לחצר התירו לצאת בפאה. שאר התכשיטים אפילו בחצר אסרו לצאת. למה שלא תבוא לצאת גם לרשות הרבים? אבל בפאה אומרת... איך? היום זה התהפך. מה התהפך? שבחצר הם עם כיסוי סתם, בחוץ הם מביאות. כן, יפה אמרת. טוב, על כל פנים... על כל פנים, אז המשנה אומרת שמותר לצאת בפאה נוכרית לחצר על כל פנים. ופשוט משמע שמותר לצאת גם לחצר שיש רבים שמצויים שם. ועוד יש מוכח גם מהגמרא שמעיקר הדין היה אפשר לצאת גם לרשות הרבים. רק מחמת שמא תבוא לטלטל לרשות הרבים, אסרו לצאת עם זה לרשות הרבים. על כל פנים, אומר השלטי הגיבורים, משם יש לנו ראיה. שמותר לאישה לצאת בפאה נוכרית לרשות הרבים. אם היה רואה את הפיות של היום, אולי הוא היה... כן, כבר נדבר. על כל פנים, זה דעת השלטי הגיבורים. אבל, הרבה אחרונים באו אחריו ודחו את דבריו, כן? הרמ"א, בהלכות קריאת שמע, מזכיר את השלטי הגיבורים הזה. הוא אומר שהאדם מותר לו לקרוא, הרי אסור לאדם לקרוא קריאת שמע מול שיער, בן של אשתו, בן של אישה אחרת. למה? כי שיער באישה ערווה. אבל אומר הרמ"א שמה, על פי דברי השלטי הגיבורים, שמותר לאדם, מחילה, לקרוא קריאת שמע מול פאה נוכרית, בן של אשתו, בן של אישה אחרית, כן? ביתו? לא משנה, ביתו כל שכן. מונחת על השידה? איך? לא, שמונחת על ראשה, ודאי. על פאה נוכרית שמונחת על ראשה. עכשיו... כן, שנייה, כבר נדבר על העניין הזה. אבל כל פנים, קודם כל אני מדבר על המקורות שיש לנו בהלכה בעניין הזה. במקורות שיש לנו, דעת השלטי הגיבורים אמרנו, מתיר את הדבר הזה. אבל הרמ"א, כמו שאמרנו, מעתיק את השלטי הגיבורים. השאלה אם הוא מתכוון שגם מותר לצאת עם זה לרשות הרבים, או שרק מותר לקרוא מזה קריאת שמע. יש בזה מחלוקת באחרונים, בדעת הרמ"א. אבל כל פנים, הרבה אחרונים הבינו בדעת הרמ"א שגם הוא מתיר פאה נוכרית, ועל פי זה הרבה מהאשכנזים נהגו להקל בדבר הזה שהאישה יוצאת עם פאה נוכרית. המקור של זה, זה מדברי הרמ"א, וגם המגן אברהם שמה על הרמ"א. המגן אברהם הוא אחד מחשובי האחרונים, הוא גם מחזק את ההיתר הזה של פאה נוכרית, אבל יש הרבה מגאוני העולם שעשו את הדבר הזה בכל תוקף. הרב עובדיה יש לו תשובה ארוכה בעניין הזה, יביע אומר חלק A, באבן העזר סימן A, שם הוא מעריך, מביא את כל המקורות בעניין הזה, ועוד הרבה הביאו היום עוד הרבה מקורות לעניין הזה. על כל פנים, דעת רוב האחרונים, לאסור את העניין של פאה נוכרית בצורה מוחלטת. היה באר שבע, שהוא היה גאון גם איזה 100 שנה בערך אחרי השלטי הגיבורים, שהוא תוקף בחריפות את הפסק הזה של השלטי הגיבורים, וידוע שההפלאה, כן, אחד מגדולי האשכנזים, לפני 200 שנה הוא עשה חרם על כל אישה שתצא בפאה נוכרית לרשות הרבים, וככה כמוהו עוד הרבה מגאוני עולם אסרו את הדבר הזה. צריך לדעת שהדבר הזה הוא לא תלוי בין אשכנזים לספרדים. למה? כי יש גם כמה מגאוני הספרדים שהתירו את הדבר הזה. למשל, יש הרב משאש, כידוע, כן, הרבה של ירושלים, הוא התיר את הדבר הזה ביתר מוחלט. גם הרב עובדיה עדיה, חבר בית הדין הגדול, שחיבר שו"ת יסכיל עבדי, הוא גם התיר את הדבר הזה במפורש. ועוד כמה גאונים מהספרדים, לכן צריך לדעת שזה לא קשור בין ספרדים לאשכנזים. מה שכן, קודם כל צריך לדעת שידוע, זה דברים ידועים, שהרב עובדיה היה מדבר בחריפות העצומה נגד הדבר הזה. יש בספר שהוציא עכשיו הרב סעדון, יש לו הוציא ספר על הרב עובדיה, יש שם סיפור מאוד מאוד חריף על העניין הזה. הוא כמה פעמים אמר לבטל שידוך בשביל הדבר הזה. ידוע, הרב עובדיה התבטא גם כמה
ביטויים, הוא היה אדם גדול, הוא יכול להתבטאות בחריפות על דברים האלו. אבל אנחנו עומדים לנגד עינינו גם גדולים אחרים שהתירו את הדבר הזה, אבל צריך לדעת שעצם זה שהרב עובדיה היה כל כך חריף בדבר הזה, זה אומר שהדבר הזה הוא בכלל לא פשוט. לצערנו מה שקורה היום, שהמשפחות המיוחסות בישראל, שאני מדבר על הציבור החרדי, יותר מקלות בעניין הזה של פאה נוכרית מאשר למשל בעלות תשובה. בעלות תשובה יותר מחמירות והולכות בכיסוי ראש כמו שצריך, כן? ודווקא הנשים היותר חרדיות שכביכול הבחורים שהם לוקחים באים מישיבות טובות יותר, הם הולכים עם פאה נוכרית. אז יש לנו כאן כמה יצר הרע בעניין הזה של הפאה נוכרית, כן? כמו שאחד הליץ שמי שהולכת בפאה נוכרית עוברת על שלושה חמורות של התורה, גם עבודה זרה, גם גילוי עריות וגם שפיכות דמים. עבודה זרה היום יש לנו, כן, זה הלצה. זה לא, חלילה, לא מקדרגים על עם ישראל, אבל עבודה זרה יש לנו, צריך לדעת שיש היום בעיה בסערות של הפאה הנוכרית. יש הרבה מהפאות שהן באות מאוד ויש בזה חשש חמור של עבודה זרה. כן, שזה איסור חמור מאוד. גילוי עריות שזה מכשיל אנשים באירועים רעים. ושפיכות דמים זה כל הכסף ששופכים על זה. כן, דמים זה ממון. כן, כל פאה היום עולה איזה 10,000 שקל, 12,000 שקל, כן, כל המרבה הרי זה משובח. אז כן, הדבר הזה זה הלצה, כן, אבל זה אומר לנו שהדבר הזה הוא חמור מאוד. אבל מצד שני צריך לדעת שלפעמים גם יש שיקולים אחרים. יש לפעמים שיקולים חברתיים. לפעמים אישה שהיא הולכת בלי פאה נוכרית, היא מרגישה מנודה. כן, בעלה לומד בכולל שכל הנשים שם הולכות בפאה נוכרית, ו... הבן שלה לומד בבית ספר שכולם הולכים פאה נוכרית. כל אירוע של הבית ספר, כל אירוע של משפחתי, כל אירוע של זה, היא מרגישה כמו שהיא מנודה. אמנם הגמרא אומרת במסכת ערובין שזה הסיבה שהתורה ציוותה לאישה שתשים כיסוי ראש. בשביל מה? כי היא הביאה מוות לעולם, אז הקדוש ברוך הוא ציווה עליה שתתעטף כמו אבל, כן? שיהיה לה עיטוף. אז זה היה המטרה באמת העיקרית. אבל היום כנראה לאט לאט כן, כנראה העולם הולך ומתקן, אז הגזרה הזאת היא הולכת ומדלדלת. אבל על כל פנים, צריך לדעת שזה באמת המקור זה היה ככה. אבל אי אפשר לדרוש מאישה במצבים מסוימים שתהיה מנודה בעיני חברותיה. כן, זה גם שיקול חשוב. עוד שיקול יש לנו, עוד שיקול יש לנו שיש אדם שהוא כל הסביבה שלו, אנשים הולכות עם פאה נוכרית, אשתו תלך בלא פאה נוכרית, מה יקרה לו? יבוא לתת עיניו בנשים אחרות. אז לפעמים זה גם זה שיקול. אז לכן צריך לדעת, אני לא יכול להכריע כאן לאנשים מה מותר מה אסור. אבל אמרנו, צריך לדעת שהדבר הזה חמור מאוד, ואי אפשר למחות באלו שנוהגים היתר בתוקף, רק כן צריך לדעת זה שתי פרטים. א' כל, אין שום היתר ללכת עם פאה נוכרית פרוצה, כן? בפרט שלצערנו, אישה שהולכת עם פאה נוכרית פרוצה, בדרך כלל זה גם מלווה בעוד כמה ליוויים, שזה בגדים צמודים ואיפור וכו' וכו'. אז לכן צריך לדעת שהדבר הזה הוא אין שום גדול שמתיר את זה, וגם אם יש איזה גדול שמתיר את זה, בטלה דעתו אצל כל הגדולים שיזהו, שגם אם מותר ללכת עם פאות, זה רק בפאות שהן צנועות מאוד. ודבר שני, רק שני. דבר שני, בסדר, הם יעשו כדעת רבותיהם. אנחנו אמרנו כאן דעת רבותינו שהדבר הזה צריך לדעת שהוא חמור מאוד, ובעיקר מה שאנחנו יכולים להגיד שזה אשריה ואשרי חלקה של אישה שהיא מתגברת על עצמה והולכת בכיסוי ראש כהוגן. זה לפעמים גם תלוי באופי של האישה. יש נשים חזקות יותר שיכולות גם במקומות שכולם הולכים עם פאות ללכת עם כיסוי ראש, ויש נשים שהן חלשות יותר באופיין. צריך לדעת להתחשב בדבר הזה. אני אומר את זה בשביל שהאדם לא יהיה קיצוני בדבר הזה. צריך לדעת שיש כאן עוד נקודות שצריך לקחת אותן בשיקול, לכן צריך תמיד ללכת לחכם ולפרוס לפניו את כל הטיעונים ולדעת מה יעשה ישראל. צריך לדעת שלפעמים דווקא בנושא הזה, בפרט בדור שלנו, הנושא הזה של עריות צריך מסירות נפש עצומה. זה כל אחד ואחד יודע כמה מסירות נפש, כמה מכשולות, כמה היום הפיתויים הם גדולים וכמה מסירות נפש צריך בדבר הזה. הגמרא מסכת ברכות דף כ עמוד א' אומרת שהיה אביי, כן, שאל למה בדורות הראשונים הקדוש ברוך הוא היה עושה להם הרבה ניסים, ואילו בדורות האחרונים הקדוש ברוך הוא עושה לנו פחות ניסים. כן, הוא אומר בשני דרבי יהודה, דרב יהודה, כן, לא רבי יהודה, רב יהודה מהאמוראים הוא היה, כן, הוא אומר, הוא בזמנו היו לומדים בקושי שלוש סדרים בש"ס,
והוא רק היה מוריד את הנעל שלו, מיד כל העולם היה מתמלא בגשם. ואילו אנחנו לומדים שישה סדרים, כן? יש לנו שישה סדרי משנה, וגם כי נצעק, גם כי יצעק והשבע, סתם תפילתי מאחור. עד שהקדוש ברוך הוא שומע על התפילות שלנו, הוא צריך להתענות, להוציא את הנשמה. למה ככה הקדוש ברוך הוא עושה? אז אמר לו שמה, תדע לך, הדורות הראשונים היו מוסרים את עצמם, מוסרים את הנפש בשביל הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מוסרים את נפשנו בשביל הקדוש ברוך הוא. אדם שהוא עושה לפנים, מעל הכוחות שלו, מוסר את נפשו יותר ממה שהוא יכול בשביל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נוהג איתו לפנים משורת הדין ומשדד את מערכות הטבע בשבילו. אבל אנחנו, שאנחנו לא מוסרים את הנפש, אז מלא, הקדוש ברוך הוא לא עושה לנו ניסים כמו בדורות הראשונים. כמו שהגמרא מספרת שם על רבי דבר אהבה, שהוא ראה איזה אישה אחת שהולכת עם בגד אדום בפריצות, ומרוב שכעס, קרא את הבגד מעליה. כן, מי יכול לעשות כזה דבר? אז רק אדם שיש לו מסירות נפש. אז רומא הייתה שולטת בכיפה והיו רועדים ממנה. כן, ובסוף באמת חייבו אותו גם לשלם 400 זוז. למה? כי התברר שזה גויה בכלל, זה לא יהודיה. ועל זה אמרו לו מתון מתון, 400 זוז שווה. כן, אז על כל פנים אנחנו לומדים שהדבר הזה בפרט בענייני הראיות צריך לדעת להתחזק ביתר שאת וביתר עוז, בפרט בימים האלו שהם ימי השובים, יהיה רצון שקדוש ברוך הוא יערה עלינו שפע קדושה וטהרה, בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.